מסתבר שתנאי הפרט בעמדה היו גרועים מהתנאים להם זוכה החייל הישראלי. לא היה אור חשמל, מים זורמים לא הגיעו למוצב. בבונקר, או ליתר דיוק עמדה מאובטחת בקיר אבנים, מכוסה בברזנט, עמדו כמה מיטות דוקומטיות, כנראה שימש המקום למגורי קצינים. בכל המוצב, המשתרע על שטח עצום וחפור בתעלות הגנה, לא ראינו מיטות רבות. נראה שהחיילים שהכלסו את המקום ישנו בתעלות. מרכז המתחם הוא בונקר מקומר, בנוי בטון עבה, ובסמוך לו עוד כמה בונקרים מוגנים פחות בנויים פח ואבן. הסורים השאירו במקום כמות גדולה של ציוד. מצאנו עשרות כלי נשק, תחמושת, כלי נונטט, וכן חפצים נוספים. הם עזבו אחריהם קופסאות שימורים, פתיליות, ובמנות הקרב שלהם נכללו קופסאות חלב הולנדי משומר, או שמא הביא זאת למקום קצין מיוזמתו שלו. אלו שהכלסו את המוצב בו בילינו את הלילה, היו כנראה מהשכבות הגבוהות של העם. פרט לספרי קריאה רבים, מצאנו עיתונים סוריים, וכן מה שמהווה כנראה המקביל הסורי לעיתון במחנה, עיתון בשם צבא העם. על שער אחד מגיליונותיו שמצאנו מה-26 בספטמבר הייתה תמונה צבעונית גדולה של הנשיא נאסר והוא כלל מאמרים בנושאים צבאיים ואזרחיים פוליטיים. ספרים וחוברות באנגלית העידו על כך שהקצינים עסקו כנראה בלימוד בשעות הפנויות. ובסיכום, נשק רב, חומר כתוב רב ונוחיות מעטה לחיילים. אברי רביד, רמת הגולן.